שלום, כאן דני בן יצחק מהאתר benigoren.tv. אנו ממשיכים ללמוד מספרו של בני גורן, מתמטיקה חלק ב' 2, שאלון 806. לפי טבלת המעקב אני רואה שהגענו לתרגיל מומלץ מספר 1 בעמוד 332. התרגיל הוא כזה: בין גרף הפונקציה y שווה ל2x ועוד 1 חלקי x בשלישית ברביע הראשון והצירים חסום על בין כמתואר בציור. א', מצא את ההיקף של המלבן בעל ההיקף המינימלי. ב', מצא את השטח של המלבן בעל השטח המינימלי. אוקיי, אז קודם כל אנחנו נסמן את הנקודה הזאת כאן x פסיק y. אסמן, נקרא לנקודה הזאת a. רגע. סמן a x פסיק y. היקף מינימלי. ואז פונקציית ההיקף פי של x יהיה למעשה, אם תשימו לב, 2x פה ופה ועוד 2y. אוקיי, אז 2x ועוד פעמיים 2x ועוד 1 חלקי x בשלישית. שימו לב, במקום y כתבתי את הערך השקול לו, את הביטוי השקול. אז אוקיי, אז אנחנו מקבלים בסך הכל שפי של x שווה ל2x ועוד 4x ועוד 2 חלקי x בשלישית, שזה 6x ועוד 2 חלקי x בשלישית. אגזור את הפונקציה והשווה את הנגזרת ל-0. ספיטג של x שווה הנגזרת של 6x זה 6, פה נכתוב מינוס 2 כפול הנגזרת של הפונקציה במכנה, 3x בריבוע, וחלקי ריבוע הפונקציה שבמכנה זה x בשישית. קבל 6 פחות 6 חלקי x ברביעית. נשווה ל-0, די ברור כאן ש-x ברביעית הוא למעשה 1. נוציא שורש רק את החיובי, כי אנחנו יודעים שברביע הראשון x גדול מ-0. ונקבל ש-x שווה ל-1. אוקיי? אם x שווה ל-1, אפשר מיד למצוא את y. y שווה ל-2 ועוד 1, שזה 3. עכשיו רק נוכיח שאכן יש לנו כאן מינימום. הוכיח שההיקף מינימלי בעזרת סימן ערך הנגזרת השנייה ב-x שווה 1. אז פי תגיים של x שווה נגזרת של 6 זה 0, כאן אני הופך את הסימן, לוקח את 6 שנמצא במונה וכופל בנגזרת של הפונקציה במכנה, חלקי ריבוע הפונקציה שבמכנה. נקבל 24 חלקי x בחמישית. וכשאני מציב 1, אז די ברור לי שפי תגיים של 1 שווה ל-24, שזה ערך חיובי, ולכן אנחנו יודעים שיש לנו כאן למעשה נקודת מינימום. שאלו מה ההיקף המינימלי, זה בעצם
נכתוב ההיקף המינימלי, בעצם 2x ועוד 2y. 2 כפול 1 ועוד 2 כפול 3, 2 ועוד 3 זה 8. קחו כמה שניות, ודאו שהחלק הזה מובן. סעיף ב' אנחנו צריכים למצוא את השטח של המלבן בעל השטח המינימלי. אגדיר פונקציה שתבטא את שטח המלבן. אז s של x יהיה שווה ל-x כפול שיעור ה-y שלנו, שהוא 2x ועוד 1 חלקי x בשלישית. שזה 2x בריבוע ועוד 1 חלקי x בריבוע. אגזור את הפונקציה. ואשווה את הנגזרת ל-0. אז s תג של x שווה ל-4x מינוס 1 כפול 2x חלקי ריבוע פונקציה במכנה, זה יהיה x ברביעית, כלומר 4x פחות 2 חלקי x בשלישית. נשווה ל-0 ונכפול מיד ב-x בשלישית ששונה מ-0. ציינו כבר ש-x גדול מ-0. ואז אנחנו מקבלים ש-4x ברביעית מינוס 2 שווה ל-0. כלומר x ברביעית, נעביר את 2 לחלק ב-4 יוצא לי חצי. ואז ברור ש-x שווה לשורש רביעי של חצי. אוקיי. טוב, עכשיו בואו נוכיח שאכן יש לנו כאן ערך מינימלי. אקבע את סוג הקיצון. הפעם ננסה שיטה שונה, נכתוב בעזרת הצבת ערכים. בסביבת x שווה לשורש רביעי של חצי. אגב, מי שרוצה במחשבון לחשב כמה זה שורש רביעי של חצי, אז 4 שיפט חזקה של חצי נותן לי 0.84 בערך. אוקיי, נכתוב לכם את זה כאן בסוגריים. ואז בואו נציב ערכים ב-s. s של נניח 0.5 נחשב, ו-s שורש רביעי של חצי, ונניח s של 1. אוקיי, אז יש לי 2 כפול x בריבוע, חצי בריבוע, ועוד 1 חלקי חצי בריבוע. 2 כפול רבע זה חצי, ועוד 1 חלקי רבע זה בעצם 4, קיבלתי 4.5 במקרה הזה. עכשיו אני מציב את הנקודה שאנחנו חושדים שהיא קיצון. 2 כפול שורש של חצי בתוך שורש מסדר רביעי, סגור סוגריים בריבוע, ועוד 1 חלקי בסוגריים שורש של חצי בתוך שורש רביעי. אוקיי, כאן אני יודע שאם יש לי שורש רביעי ואז בריבוע, זה פשוט יהיה שורש של חצי, יהיה לכם יותר נוח
כאן חסר 2. פשוט לכתוב שורש של חצי, אז 2 כפול שורש של חצי, ועוד 1 חלקי שורש של חצי. קיבלתי למעשה 2 שורש של 2. כשזה, יכתוב לכם בערך 2.828. והנקודה הבאה, אם אני אציב את 1, אני אקבל 2 כפול 1 בריבוע, ועוד 1 חלקי 1 בריבוע, שזה 2 ועוד 1 שווה 3. מכאן די ברור שכאן יש לנו למעשה מינימום. ואז אנחנו יכולים לענות גם תשובה מילולית. שימו לב, השאלה היא, מצא את השטח של המלבן בעל השטח המינימלי. נכתוב השטח המינימלי של המלבן הוא 2 שורש 2. אגב, 2 שורש 2 זה למעשה שורש של 8. אם יש לכם שאלות נוספות, אתם מוזמנים להגיב ולשאול. אם הכל ברור לכם, אני אשמח מאוד לקבל מכם משוב שהכל היה ברור. עברו כעת לטבלת המעקב שלכם, אנא סמנו את התרגיל הראשון בסדרה. שיהיה לכם בהצלחה בתרגיל נוסף, וכרגיל כל מי שיוכל לעזור לנו לפרסם את אתר benigor.tv לכל המכרים שלו, אנחנו נודה לו מאוד. תודה ולהתראות בהמשך.